שואלת מה העניין שאנשים רצים לאומן. אז עכשיו במקרה זה ראש השנה. ורבי נחמן אמר, הראש השנה שלי עולה על הכל. רבי נחמן אמר, תדע לך, הדבר הכי חשוב בעולם, הכי חשוב, יותר מהתורה, יותר מהמצוות, יותר מהכל, הכי חשוב, יותר מאלוהים, הכל, הכי חשוב זה הראש השנה שלי, להיות אצלי בראש השנה. זה מה שרבי נחמן אמר. שרבי נחמן אמר למישהו, אם לאכול, אם שלא לאכול, אם לישון, אם שלא לישון, אם להתפלל, אם לא להתפלל, הכרתי אצלי בראש השנה. לא משנה, הכרתי אצלי בראש השנה. נסביר, חכי. אני קודם כל רוצה להסביר יותר את השאלה, ואז נסביר את המהות. ורבי נחמן גם אמר, מי, כי הם פעם היו רגילים לעשות תעניות, בצומות. ורבי נחמן אמר, מי שנמצא אצלי בראש השנה, לא צריך יותר לצום. כי יתכפר לו על הכל. ואם אתה לא נמצא אצלי בראש השנה, לא יעזור לך לצום. אם לא תבוא לבראש השנה, אתה יכול לצום עד מחר, זה לא יעזור לך. כי רק אני בראש השנה יכול להציל אותך. עכשיו, מה העניין של ראש השנה? אז הנושא הוא די פשוט. בכל דבר בעולם יש לנו פשט רמז דרס סוד. בכל דבר יש לך הרבה עמקויות, הרבה מה הפירוש הפשוט, מה הפירוש הפנימי, מה התכוונת, מה באמת רצית, מה חשבת, כל דבר פנימי. ורבי נחמן נגיד לגבי התורה, לגבי החומש, רבי נחמן אומר שמה שהדתיים אומרים שזה התורה של אלוהים, זה לא באמת התורה של אלוהים. רבי נחמן אומר, רק בגלל שהם לא יודעים מה אלוהים רוצה, כי הם לא באמת יודעים מה אלוהים רוצה, לכן הם אומרים שזה התורה של אלוהים. אבל אם הם היו יודעים, הם היו בכלל, הם מבינים שתורת השם זה בכלל משהו אחר. עכשיו, אותו דבר בדיוק גם לגבי הנושא של רבי נחמן. רבי נחמן אמר דיבור. אמר, צריך כולם להיות אצלי בראש השנה, איש בא להיעדר. אמר, משפט. עכשיו, רבי נחמן אמר הרבה משפטים לצורך העניין, כן? לדוגמה, אתן פה מאמר מוסגר, נגיד, יש מושג. עכשיו, אנשים מנסים להתקרב לרבי נחמן. עכשיו, מנסים, אומרים, בוא נתקרב לרבי נחמן, הוא הצדיק, הוא יקרב אותנו לאלוהים. זה הרעיון של רבי נחמן. עכשיו, רבי נחמן נתן הרבה עצות, ורבי נחמן התחייב שכל מי ש... יקיים אפילו עצה אחת שלו בשלמות, יהיה צדיק כמוהו ממש, ויסיים את כל המשחק. מה שרבי נחמן התחיל. עכשיו, רבי נחמן נתן הרבה עצות. עכשיו, ככל שהאדם כביכול מקיים יותר את העצות, אז הוא יותר מנסה להתקרב לרבי נחמן. עכשיו, רבי נחמן לדוגמה נתן, נגיד, עצה לא לאכול בצל בסלט, לא לאכול בצל חי. אז יש, נגיד, חסידי ברסלב, שאני קורא להם החסידים של הבצל. מה זאת אומרת החסידים של הבצל? הם, במה הם חסידי ברסלב? וזה שהם לא אוכלים בצל בסלט. כאילו, כל אחד הוא חסיד ברסלב במשהו אחר. יש אחד שהוא חסיד ברסלב וזה שהוא לא אוכל בצל בסלט. יש אחד שהוא חסיד ברסלב וזה שהוא נוסע לאומן. יש אחד שהוא חסיד ברסלב וזה שהוא לומד את הספר. יש אחד שהוא מבין, יש אחד שהוא מקיים. עכשיו, הרעיון הוא עכשיו, כשרבי נחמן אמר, תהיו אצלי בראש השנה, אז כל דבר יש לו פשט רמז דרס סוד. אז בפשוטו, באותה תקופה, בואו אליי. תעזבו את הבית, תעזוב את אשתך ואת הילדים, בואו אליי לראש השנה. זה הרעיון. למה? תהיה עם הרב שלך. אבל המשמעות האמיתית של... עכשיו, התלמידים של רבי נחמן, התלמידים חסידי ברסלב, הרי הם לא באמת מבינים את רבי נחמן. הם מנסים, לא באמת מבינים. אז רבי נחמן אמר להיות אצלו בראש השנה. מה הם יכולים לעשות עם זה? כלום, לתפוס את הרגליים ולנסוע לאומן. למרות שבתכלס, מה זה נותן? כאילו, מה זה נתן? כלום זה לא נתן. יש שם חתיכת אבן, שמתחתה יש חתיכת בשר שנרקב כמו לפני כמה מאות שנה, והם הולכים לשם, ויש להם משהו מיסטי, שכאילו אם באים הרבה אנשים וזה, אז הם כאילו מרגישים ש... אבל אין, זה לא שונה מאשר, כאילו, אין לזה שום משמעות, לשום משמעות. כן, אני כבר אמרתי את זה בעקיפין. בגלל שיש הרבה אנשים, ויש לך... גם אם עכשיו מלא אנשים היו חושבים היו הולכים לפח השפעה קרוב, חושבים שזה אלוהים שמתגלה דרך פח השפעה, והיו רוקדים סביב הפח השפעה, אז 100,000 אנשים גם היו באטרף. זה מה שהם עושים לצד דמיון מודרך. הם מדמיינים ששם יש איזה משהו קדוש, ואתה יודע, ואז הם חושבים, זה הציל אותי. מה זה הציל אותך? זה בדמיון. כי הם מייחסים לזה כמו אליל. אתה לוקח פסל, אתה מייחס לו משמעות, ואז אתה... עכשיו, בכל מקרה, הרעיון הוא שלהיות אצל רבי נחמן בראש השנה, יש לזה בכלל משמעות אחרת, מה שרבי נחמן באמת התכוון. כי רבי נחמן מסביר תורות שלמות, מה זה נקרא ראש השנה, ואני אסביר את זה ממש בקצרה. ראש השנה פירושו יום הדין. יום הדין פירושו הצורה שבה האדם שופט את העולם. איך אתה שופט את החיים, איך אתה שופט את העולם. כשרבי נחמן אמר להיות אצלי בראש השנה, הוא בעצם מתכוון להגיד, אתם צריכים להסתכל על המציאות כמוני. זה בעצם מה שהוא התכוון להגיד. כי ראש השנה פירושו המשפט של העולם. איך שופטים את העולם, איך אלוהים שופט את העולם. רבי נחמן מבאר
רבי נחמן כותב בחלק ב' בתורה א', הוא כותב מי יכול לעשות ראש השנה. רבי נחמן אומר רק אחד שיודע מה זה אלוהים ואז מבין שהכל טוב כי הכל אחד כי הכל מאלוהים, רק הוא יכול לדון את העולם. כי אם אתה לא יודע שהכל מאלוהים, אז אתה אומר זה טוב וזה רע, אבל אם אתה יודע שהכל מאלוהים, אז אתה דן את כולם לקו זכות. ולכן רבי נחמן אמר, תבואו אליי בראש השנה, שבפנימיות הכוונה היא שתתחילו להבין שהכל זה מאלוהים ואז הכל טוב. זה הכוונה, כאילו תחוו כמוני את, את הדין של העולם, תשפטו את העולם כמוני. זה הרעיון של התיעוד אצלי בראש השנה. עכשיו, מי שלא מסוגל לקיים את זה ככה, אז מקיים את זה כפשוטו. מי, לא רק מי שלא מסוגל לקיים את זה ככה, גם מי שמסרב לקיים את זה ככה. נגיד, הדת היא לא נותנת לאדם, היא לא מוכנה לקבל את זה שהכל טוב. הרי כל הקונספט של התורה זה להגיד שיש טוב ורע. כאילו, הדבר שהכי מרחיק את הדתיים מאלוהים זה התורה. הרבה אנשים דתיים באים אליי לייעוץ ורע להם בחיים, ואני מנסה להסביר לו, תקשיב, הכל מאלוהים, הכל טוב, הכל אחד. הוא אומר לי, לא, אבל בתורה כתוב שיש טוב ורע. אבל תבין, אבל הכל מאלוהים, אבל זה אחד. זה אומר לי, לא, אבל בתורה כתוב שיש טוב ורע. הקונספט התורני דופק לבן אדם את החיים. כמו שהוא יבין שהכל זה מאלוהים, והכל זה קורה דרכו, והכל זה אחד, ובזה נגמר הסיפור. כי אם אתה מבין שהכל זה התאבות של אלוהים, אז זה נגמר לך, כאילו אין מה לשאול הלאה. אבל בתורה מכניסים לך, אתה צריך לעשות ככה, צריך לעשות ככה, כל מיני דברים כאלה. ואז אתה כאילו מתחיל לחשוב שיש אני ואלוהים. נגיד, אורי, תבקש סליחה מאלוהים. בעצם מכניסים לך לראש, אתה עושה דברים רעים. שאומרים לך תתפלל אלוהים, בעצם מכניסים לך לראש שאלוהים עושה דברים רעים. בכל מקרה, הרעיון הוא שיש אנשים שלא מוכנים להיות אצל רבי נחמן בראש השנה כפשוטו. את רבי נחמן רצה להגיד להם, תקשיבו, תשפטו כמוני את העולם. מה זה נקרא להיות אצלי? רבי נחמן רצה שיהיו כמו. בסופו של תהליך אתה לא אמור להיות, רבי נחמן זה לא גוף, זה לא בוא נהיה אצלו, הוא שם, בוא נשב לידו, מה יעזור שתשב לידו? רבי נחמן אומר שאפילו בעולם הבא יכול להיות צדיק, בן אדם, שנמצא אצל ליד אלוהים או ליד הזה, ואין לו עצמו מזה שום דבר. מה? עכשיו, לא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה. אתה נמצא בתוך אלוהים, אלוהים זה פה, אתה נמצא הכי קרוב לאלוהים, מעולם האדם לא היה קרוב יותר לאלוהים, ומה עצו לו מזה? כלום ורע לו. אז מה זה עוזר? אם אתה נמצא ליד אלוהים וזה לא עוזר לך, מה זה זוכר שתלך לנסוע לאומן? מה זה יעזור לך? הרי אתה נמצא בתוך אלוהים בכלל, כי כל העולם הזה זה בתוך מחשבה של אלוהים. כן, רק שהדרך כלל, בן אדם שנוסע לאומן, אני נסעתי לאומן, והרבה אנשים כמוני, מה לעשות? מתהפך שם מעשה. טוב מאוד, אני מכיר מלא אנשים שלא נסעו לאומן, גם מתהפך להם בשכל. כן, רבי נחמן אומר כאן, מי שיעלה לקבר שלי, אני מבטיח לו, אז התודעה... זה הרבה ישאלו את השאלה הזאת עכשיו, כי אתה מדבר ומסביר להגיע לאחדות ושהכל מאלוהים והכל בסדר, זאת המטרה. אבל בדרך אולי חלק מזה זה לנסוע לאומן. מי שחושב שיעזור לו לנסוע לאומן, שיסע לאומן. בסופו של דבר, השינוי אמור להתרחש לך בתוך הקודקוד. או שתבין שהכל אחד, או שלא תבין שהכל אחד. אם הבנת שהכל אחד, מה זה משנה אם אתה באומן או בשבי הסורי? ואם לא הבנת שהכל אחד, מה זה מי שעוזר אם אתה באומן או אתה נמצא ליד אלוהים בגן עדן? מה זה משנה? זה מקדם אותך להבנה. אם בן אדם צריך להתאמץ כדי להבין, שיתאמץ. אבל אני אומר, אני לא... בסדר, יש הרבה אנשים שלקחו סמים וזה קידם אותם. יש הרבה אנשים שחטפו מכות ברחוב וזה קידם אותם. אז מה זה אומר? יש הרבה אנשים שנפצעו ואז זה קידם אותם. אז מה זה אומר? שאתה צריך לפצוע את עצמך כדי להתקדם? לא, לא בהכרח. כל אחד בסיבה אחרת, אבל לא אומן קידם. המשמעות של אומן קידמה אותך, היחס שהתייחס לדבר קידם אותך, לא אומן. באותו מידה גם יכול להיות משהו אחר. יש אנשים שכל שנה נוסעים לאומן ולא קדמו מילימטר. מה זה נתן להם?